מטרה בחיים שמתקדמים במהירות מהירה, ומסתבר שככה גם השפיות מתחת אורך ציר ה-X ולעומק ציר ה-Y. אני אדם חושב ואין לי מחשבה שתאיר אותי מעומק התרדמה, לא רודף ולא בורח, יש לי יותר ממאה חלומות לחלום, להספיק הכל היום. ואיך הזמן רץ ואני הכל יכול ואת הכל אני יודע, איך הזמן רץ, איך הזמן טס, אני לא מצליח להדביק אותו, אף פעם לא פוגע. נה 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 נה. אני אדם אוהב ואין לי אהבה בחיים שמספקים לי מרירות נדיבה, אני לא עושה כל צעד לשום כיוון או יד, לא על ציר ה-X וגם לא על ציר ה-Y. אני אדם חווה ואין לי חוויה שתכניס אותי לעומק ההוויה, אז אתקפל בינתיים אל הפינה שלי, ישב במעגל עם עצמי אני מסוגל, כן. איך הזמן רץ ואני הכל יכול ואת הכל אני יודע, איך הזמן רץ, איך הזמן טס, אני לא מצליח להדביק אותו, אף פעם לא פוגע. נה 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 נה. איך הזמן רץ ואני הכל יכול ואת הכל אני יודע, איך הזמן רץ, איך הזמן טס, אני לא מצליח להדביק אותו, אף פעם לא פוגע. נה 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 נה. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hang it on a shelf in good health and good time. Tattoos of memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.